מה מצב Magical Geeks? ממש לא לפני זמן רב חגג הקוסם הצעיר, הלא הוא הארי פוטר, 20 שנה מאז הוצאת ספרו הראשון לאור בשנת 1997. מאז, ספרי הארי פוטר נחשבו לרבי מכר בכל העולם, והסרטים אשר היו מבוססים על הספרים היו מוצלחים ביותר ואף מהרווחיים ביותר בכל תעשיית הקולנוע. הנבל המרכזי בכל יקום ההארי פוטר הינו הלורד וולדמורט, שמאז יצירתו נחשב מאז לאחד מהנבלים הגדולים ביותר בהיסטוריה של יקומים הבדיוניים. הוא נאמר בנשימה אחת יחד עם הג'וקר, דארת ויידר, פרדי קרוגר וכל הנבלים הטובים ביותר שנוצרו. בסרטון אנו עומדים לזכור לכם 5 עובדות שאולי לא ידעתם על אדון האופל, הלא הוא לורד וולדמורט. כמו כן גם על כל הדברים הקשורים בו ולא רק בתמותו שלו. ההשראה של ג'יי קיי רולינג ליצירת לורד וולדמורט הוא היטלר, ואני מיד מסביר. לוולדמורט והיטלר יש את אותן העקרונות ואותה האישיות. שניהם הם דיקטטורים שיודעים לשלוט באנשים מתוך פחד. הרצון של וולדמורט וגם של היטלר היה ליצור עולם טהור, בו הגזע החלק והטהור עומד בראש וכולם קוראים תחתיו. במקרה של היטלר היה זה עם הגזע הארי, שהוא הגרמנים והאוסטרים, וכל שאר העולם נוצרו אך ורק בשביל לשרת אותם. במקרה של וולדמורט, אלו גזעי הקוסמים הטהורים שלא התערבבו כלל עם המוגלגים. הם צריכים להיות בשלטון, וכל בוצדה מטונף חייב להירשם במשרד הקסמים ולהיות נרדף על ידי אוכלי המוות. וכל מוגל צריך להיות נחות ולהשתחוות לקוסמים הטהורים. אגב, וולדמורט עצמו הוא חצוי מפני שאביו היה מוגל, אבל זה לא מנע ממנו את הרצון ליצור עולם קוסמים טהור. למי שמכיר את אדון האופל יודע ששמו האמיתי של וולדמורט הוא תום ונדרולו רידל, שם אשר השתנה בתרגום לעברית מפני שלא התאים לסצנה של היפוך האותיות. מי שמעריץ אמיתי יודע על מה אני מדבר. שמו של וולדמורט ניתן לו על ידי אמו רגע לפני שנפטרה אחרי שילדה אותו. השם תום רידל היה שמו של אביו של וולדמורט שהיה מוגל גמור, שאמו של וולדמורט כישפה באמצעות שיקוי אהבה כדי שיתחתן איתה. בסופו של דבר, היא הסירה ממנו את שיקוי האהבה והוא ברח ממנה מהר ככל האפשר. השם ונדורולו, או באנגלית שזה בכלל מורבולו, הוא שמו של סביו של וולדמורט. כל מעריץ הארי פוטר יודע שהאות האפל הוא הסימן שבו אוכלי המוות השתמשו לאחר שביצעו מעשה אופל או רצח. כמו כן, הסמל הזה מופיע על כל זרועותיהם של אוכלי המוות ומשומש לתקשורת ביניהם לבין אדון האופל. אבל, האם ידעתם שגם הרמיוני השתמשה באותו הכישוף של הסמל האפל של הזרועותיהם של אוכלי המוות? זה לא ממש מדויק האמת. את האמת שהכישוף של האות האפל הוא כישוף תקשורת רגיל שנועד להעביר מסרים בין המחזיקים בדבר. הרמיוני השתמשה באותו הדבר בדיוק כשהיא, הארי ורון הקימו את צבא דמבלדור. הרמיוני חילקה לכל החברים בצבא דמבלדור מטבעות שדרכם יכלו לתקשר. אותה דרך כישוף בדיוק כמו של אוכלי המוות. כולם יודעים שאת דרכו התחיל וולדמורט בכך שגייס את חבריו לספסל הלימודים להיות משרתיו ועושה רצונו, שבהמשך קיבלו את הכינוי אוכלי המוות. רוב רובם של אוכלי המוות הם מהבית בהוגוורטס סלידרין, שכן וולדמורט היה בבית זה כשלמד בהוגוורטס. אבל, האם ידעתם שגויסו אוכלי מוות גם מרייבנקלו? וכן, למי שחשד, אף מגריפינדור גויסו כמה וכמה אוכלי מוות שונים. הבית היחיד שלא גויס ממנו אף אוכל מוות, אפילו לא אחד, הוא אפלפאף. בין אם זה בהגינות המייצגת את תלמידי אפלפאף, ובין אם זה הרגש האוהב שלהם לסביבה, אלגה אפלפאף יכולה להיות גאה בכל ממשיכי דרכה. ועובדה חמישית ואחרונה. יש אדם אמיתי שהשם שלו הוא תום רידל. מעריצי הארי פוטר ברחבי העולם פשוט השתגעו ששמעו על אדם ששמו תומאס רידל שנקבר באידנבורו. תום רידל האמיתי נפטר בשנת 1806 בגיל 72. לעומת תום רידל הבניוני שפגש את מותו בגיל 71. בשוק מהמציאות של תום רידל האמיתי בסביבה, מעריצים התחילו להשאיר פתקים בבית הקברות, ואפילו הוסיפו את המקום לסיור של הפוטר טרייל, שמי שלא יודע הוא סיור לחובבי הארי פוטר שנערך באידנבורו, וחושף מידע נחמד על יצירת ספרי הארי פוטר ועוד מידע למעריצים סופים. וזה הכל היום גיקים, מקווים שנהנתם מהסרטון. רק רצינו באמת להגיד לכם תודה ענקית על כל התמיכה שאתם מראים לנו. לא היינו מאמינים שלהגיע לכזה מספר של רשומים בכל כך קצת זמן, ושסרטון אחד שלנו יגיע לכמות צפיות כאלה, לגמרי לא. אז תודה. אל תשכחו לעשות לייק ולהירשם לערוץ, ואנחנו נתראה לסרטון